לקוחות רוצים בגדול שני דברים, שיכירו אותם, תדמית ומיתוג נכון. הם רוצים לידים איכותיים או מחירות באתר שעל ציר הזמן יכניסו יותר ויותר כסף. זאת אומרת, הם רוצים ומוכנים להשקיע בסוכנות לשיווק דיגיטלי כדי להגיע למצב של Scaling Up Lead Money. מה הכוונה? להתייחס כל הזמן לכסף שמושקע במדיה באופן מדורג, מתוך חשיבה עסקית, כלכלית ופיננסית, איך להוריד עלויות פר ליד או מחירה מחודש לחודש, ולהביא כמה שיותר לידים ומחירות. עכשיו, ששואלים אותי למה קידומלה, אני אומרת בצורה הכי פשוטה. הניסיון שלנו גם מביא איתו יכולת למתג נכון בסושיאל, לבנות תדמית נכונה שבסוף מייצרת את ההוכחה החברתית שצריך שתהיה, מה שנותן בוסט אדיר לייצור לידים. בנוסף לזה, יש לנו את ההבנה הטוטלית של מערכות פרסום וניסיון של עשור בעבודה איתן. רוצים לדעת עוד על איך נוכל לעזור לעסק שלכם? תקליקו על המודעה, תשאירו לנו פרטים ונשמח לחזור אליכם לשיחת ייעוץ.